אנחנו מפסידים את המלחמה הזאת, ויש לכך סיבה. הסיבה להפסד הזה הוא שמי שהוביל את האסון ממשיך לנהל את המלחמה הזאת. ראשי הצבא כמובן עובדים בוושינגטון, יחד עם גנץ ואייזנקוט. הם עובדים אצל וושינגטון, לא אצלך. אז נתניהו צריך לעשות את מה שהוא היה חייב לעשות בחצי שנה האחרונה, וזה לפטר אותם. באמת, זה מילים איומות להגיד. שאנחנו מפסידים במלחמה, שצריך לפטר את הרמטכ"ל. בוודאי, איפה החוסן הלאומי שלנו? במקום לחזק אותנו, אתה מוריד את העם הזה למטה, למה? למה עכשיו? אחרי שיום שלם השארת את הבנות שלנו שם במוצב ללא עזרה, הם לא היו צריכים ללכת כבר ב8 לאוקטובר? לא. כי אין לנו ברירה. לא? אנחנו עכשיו צריכים אותם. למה אין ברירה? כל עגלון יגיד לך, אתה לא מחליף סוסים בעלייה. גם אם הסוס הוא לא מי יודע מה, גם אם הסוס רץ לכיוון השני, גם אם הסוס רץ לכיוון ההפוך. אוקיי.